הגענו רק עד פעולה אחת, לא כולל, נעשה סיכום למה שלמדנו עד כה. סיכום. סיכום, לשיעור מספר 35 בחלק ו, עמודים ת' נ' ד' ת' נ'. מה למדנו? למדנו בשיעור הקודם על י' פעולות להוצאת פרצוף, שבכללותם הם הצמצום, כלים דיגולים, זיווג דרכה שיש בראש, והוצאה תוך וסוף הפרצוף ונקודת סיום רגלי. כך יצא פרצוף. עתה אנחנו רוצים לדבר על כך שפרצוף ראשון הרי לא גמר את העבודה. כי מה הייתה העבודה? מה העבודה? למה יוצאים פרצופים? למה? כדי לייצר עוד כלים. מצוין, יופי, כדי לייצר עוד כלים. כי התפקיד שלנו בבחירה ביתר דבקות הייתה, אני רוצה לקבל בעל מנת להשפיע את האור. זו הייתה הייתה הבחירה. אין בחירה לקבל את האור, האור כבר היה. מה שהיה צמצום, זה לא כדי לקבל את האור, לא מסלק את האור כדי לקבל את האור. מה היו לו חכמים בתקנתם? למה היה צמצום והסתלקות האור? כדי לאפשר לנו, לתת לנו מקום, לייצר כלים חדשים שלא היו לנו קודם. איזה כלים? כלים של יחד. ולכן, כל המטרה ביצירת הפרצוף הייתה לייצר כלים, אבל יצרנו כלים לא מספיק כדי להכיל את כל האור. כי זה שלא קיבלנו את כל האור, זה סימן שלא יצרנו מספיק כלים. לא בגלל שאנחנו צריכים עכשיו את האור מקיף, אלא בגלל שהאור מקיף מסמן לנו או נותן לנו משוב שאין לך מספיק כלים. אז מה המטרה שלנו? לקבל את האור? אם מישהו צועק עליי, המטרה שלי לא שהוא יפסיק לצעוק עליי, אלא אם הוא צועק עליי, אז אני בודק את עצמי, רגע, איפה הייתי לא בסדר? לא כי אני לא רוצה שהוא יצעק עליי, אלא כי זה מסמן לי איפה אני לא בסדר. אז האור מקיף עכשיו מתחיל לעשות פעולה, והוא גורם לכך שיצאו עוד פרצופים. ופה אנחנו רוצים ללמוד איך יוצא פרצוף מפרצוף. באופן כללי סיפר לנו בעל הסולם, שיציאת פרצוף מפרצוף נעשית על ידי ביטוש דאור מקיף באור פנימי, שגורם למסך דטבור להזדקך עד שהוא עולה לראש, למעציל שלו, שהמלכות דראש היא המעצילה שלו, ואחרי שהוא עולה לראש, אז תוך כדי הוא אוסף את הרשימות, את מה שקרה בדרך, ומעלה אינפורמציה לראש. בראש הוא עושה זיווג דהקה, ואותם רשימות שהוא העלה המסך, הם היו רשימות שקטות. הן מתעוררות ויורדות חזרה לגוף, אבל בינתיים הם היו בראש ולמדו איך להיות ראש. כשירדו לגוף, אז הם בעצמם עשו זיווג דהקה, ויצא פרצוף חדש. מה זה פרצוף? כמו שלמדנו, יש לו ראש תוך סוף, ובתוך יש לו כלים, אז הוא עשה עוד כלים. וזה היה התפקיד של הפרצוף החדש, וככה יוצא פרצוף מפרצוף. עכשיו הוא רוצה ללמד אותנו י' ד' פעולות שיצאו כגורם ונמשך, מה הסיבה לכל אחת מהפעולות. יש י' ד' פעולות, היום אנחנו נלמד רק ז' מהם, את הגורם ונמשך, ואת השאר נלמד בשיעור הבא. אז הפעולה הראשונה הייתה ביטוש. ביטוש דאור מקיף באור פנימי. ממה היא נמשכת? ממה נמשך המציאות הראשונה של ביטוש? מזה שיש מסך דגוף שעצר את המדרגה. אז המסך דגוף, דטבור, הוא הגורם שיהיה ביטוש. למה? כי הוא עצר את המדרגה ואי אפשר לעצור את המדרגה באמצע. לא, אפשר, אבל זה מפריע לתכלית. שמה הייתה התכלית בצמצום? לייצר כלים. אז הטבור, זה שהוא עשה טבור, הוא גרם לביטוש. זה הפעולה הראשונה. פעולה שנייה, היא הזדקחות המסך. מה גרם להזדקחות המסך? הביטוש. כי הביטוש בא ודוחק במדרגה, דוחק בטבור, אי אפשר להישאר ככה. צריכים להמשיך להתקדם. כשהוא דוחק בה, אז הוא מייצר מציאות שכוח העיכוב של המדרגה הוא נחלש. ואם אין לו כוח עיכוב, אז הוא אומר, אז אני לא יכול להישאר במצב הזה, אני עלול לקבל באמנת לקבל. אז הוא מזכך את ה...
עוביות של המסך. מה זה עוביות של מסך שמזדקחת? זה הכוח לקבל באלמנת להשפיע. שימו לב, דבר מאוד מאוד נפלא. כשאין לבן אדם כוח עיכוב, אז הוא לא יכול לאהוב. שימו לב, אם הוא אומר, אני את כל כולי, אני לא יכול לעצור את עצמי, אז אתה לא יכול לאהוב. אם אתה לא יודע לעצור את עצמך, אתה לא יכול לאהוב. למה? כי כוח העיכוב שבטבור, הוא אפשר לקבל בתוך. כשבא אור מקיף ודוחק, אז אתה לא יכול לאהוב. אתה לא יכול לאהוב, תבנה כלי חדש. אתה יכול לאהוב בכלי אחר. אז זה הפעולה הבית. הזדקרו את המסך, הובילו את המסך לטבור מכוח הביטוש. פעולה ג' התקללו את המסך ברשימות 10 ספירות לגוף. ממה זה נובע? מהזדקרו את המסך. היות והמסך עלה ממדרגה למדרגה, היה בדלת בטבור, עלה לג' לחזה וכן הלאה. כל פעם כשהוא עלה, נעשו פעולות בפרצוף, נעשו זיווקים דרכה, כל הנקודות שיצאו. אז ברגע שהיו עוד פעולות, אז המסך הזה התרשם ממה שקרה בגוף. זה היה פעולה ג'. אז פעולה ג' התקללו את המסך ברשימות של 10 ספירות לגוף, ממה היא נובעת? מהזדקרו את המסך. הלאה. פעולה ד' זה שעלו בית רשימות של זכר ונקבה. ממה זה נמשך? מהעלמה של בחינה האחרונה של הרשימות. בחינה של רשימה האחרונה דאוביות. לכן עלה זכר ונקבה. כי עלו שתי צורות, שתי רשימות שהיו. היה רשימה דהתלבשות ורשימה דאוביות. שניהם עלו למעלה. למה אני אומר ככה? הרי בכל מקרה היו על הרשימה דהתלבשות ורשימה דאוביות. זה נכון. אבל רשימה דהתלבשות היא מבוטלת ברשימה דאוביות אם אין לי רשימה דהתלבשות. ולכן מזה שנעלמה בחינה האחרונה של אוביות, אז הרשימה דהתלבשות היא ניכרת. במה היא ניכרת? שהיא זכר. אחרת הזכר ונקבה היו צמודים, תמודים, אחד בשני, כמו בגלגלתה. ולכן שם אנחנו אומרים שיש רק בחינה ד'. אבל ברגע שהיה ביטוש והזדקרות, אז נשארה בחינה ד' התלבשות וג' דאוביות. הזכר לא ראוי לעשות זיווג דרכה, אלא רק עם הנקבה. פעולה A, בית מיני זיווגים במסך של ראש. ממה זה נובע? מכך שאלו בית מיני רשימות של זכר ונקבה, אז אני צריך לבטא את שניהם. לכן, הבית מיני זיווגים באו עם זה שאלה זכר ונקבה. זה היה פעולה ה'. פעולה ו', התחדשות האוביות במסך והרשימות. מתוך מה באה התחדשות האוביות? מתוך כך שהזיווג דעקה של המסך שעלה לראש, גרם לכך שה... לא ככה. האור שהגיע בזיווג דעקה של המסך שעלה לראש, עורר את הרשימות שהגיעו לשם. אז מה הפעולה? התחדשות האוביות. במסך והרשימות. ממה זה קורה? מהזיווג דעקה שנעשה בראש. פעולה זין, הכר האוביות דגוף במסך והרשימות שעלו. אז מה זה התחדשות האוביות? ומה זה הכר האוביות? זאת אומרת, התחדשות האוביות, זה אומר שהאוביות הזאת, עוד פעם, נעשה לה זיווג דרכה בראש ונמשך האור. והכר האוביות, שיש כבר, לא יודע למה צריך לחלק את זה לשתיים, אבל שיש כבר היכר של האוביות שהם יורדים לגוף חזרה, כי אחרי שהשיגו מבחינת האוביות בכוח בראש, אז הוא חלק את זה לכוח בפועל. אז הם השיגו בכוח מבחינת האוביות בראש, והרשימות קמו לתחייה, אז מבחינת האוביות דגוף שנרשם בהם, מזמן אותם בגוף, נבחן לשינוי צורה. כשקיבלו שינוי צורה, זה פעולה הזין. סיכום בנקודות.
נקודה ראשונה, בשיעור הקודם למדנו י' פעולות ליצירת פרצוף גלגלתא, שהם בכללות צמצום, זיווג דעקה בראש והתפשטות לתוך וסוף, ונקודה דסיום רגלין שמסיימת את המדרגה. נקודה שנייה. בשיעור זה אנו לומדים על י"ד פעולות של הוצאת פרצוף מפרצוף. ואת קשרי סיבה ומסובב שבהם. נקודה הבאה. פעולה א' היא ביטוש דור מקיף ואור פנימי שנמשכת מהמסך דטבור שעצר את המדרגה. פעולה ב' היא הזדקחות המסך, הזדקחות עוביות המסך דגוף שנובעת מהביטוש דור מקיף באור פנימי. פעולה ג' התקללות המסך ברשימות זה 10 ספירות דגוף נובעת מהתקללות המסך דגוף בדרך עלייתו בפרטים שבנו את הגוף, שם הנקודות. פעולה ד' היא בית רשימות עליונות של זכר ונקבה, נמשכת מהעלמת בחינה אחרונה דאוביות שבכל פרצוף. פעולה ה' בית מיני זיווגים במסך של ראש, באה מתוך שישנם בית סוגי רשימות נפרדים של זכר ונקבה שהם בית סוגי מחשבה המשלימים זה את זה. הזכר לצורך התקשרות לעליון והנקבה ליצירת כלים חדשים. פעולה ו' התחדשות העוביות במסך והרשימות, אולי במקום התחדשות תרשום לא התחדשות אלא התקללות של המסך והרשימות בראש נמשכת מתוך התייחדותם והתקללותם בזיווג דעקה שיש בראש. פעולה זין, היכר העוביות דגוף במסך
והרשימות שעלו לראש. נמשכת כתוצאה מההערה של הזיווג שנעשה בראש, שבו התכללו המסך והרשימות. עד כאן היום, תודה רבה.